¿Qué? ¿En cámara? Pénsalos. ¡Oh, pénsalos! ¡Guay, guay, guay! ¡Está como ילד גדול! אתה סיפרת לאבא ואמא שאתה יודע לעשות קסמים? אבא ואמא, אתם יודעים שהוא יודע לעשות קסמים? כן. איזה קסמים? הוא למשל יכול להפוך את כל הילדים אם הוא רוצה למה? לאריה. כן? אם למשל מתחשק לו, הוא יכול לעשות הוקוס פוקוס והם הופכים לאריה בן רגע, נכון? כן. אתם רוצים לראות את תהילה הקוסם? כן. איך הוא עושה קסמים? בואו תראה. קודם כל, בשביל קוסם, מה אתה צריך? כובע. כובע של קוסמים. ויש לו גם? שרביט קסמים, בבקשה. אתה מוכן? כן. אולי תיתן לשני מיד במקום לאמא? אתה מוכן? אז קח את אמא לטיול קטן בגן. אני קוסם, קוסם של יום הולדת, ויש לו הפתעה נהדרת. מקל קסמים וכובע מיוחד. הוקוס פוקוס. עברה, קדברה, מה פה קורה? עכשיו אילה יהפוך את כולם לאריה! יואו, אילה, כמה אריות! אימא לא! תראי, כולם הפכו לאריות! יש לנו גם מלא אריות! יואו, בדיוק, כשהוא בא כבר אמר, אני מתרגש. אילי הופך את כולכם לשפן.